שלי ברמה האישית וגם כמובן ברמה המקצועית. הקורס לא רק ענה לציפיות אלא נותן לי הרבה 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 מעבר. נקודת פתיחה הכי מדהימה שיכולה להיות. אנחנו מקבלים כלים כדי ממש לקפוץ למים ולהתמודד עם המקצוע הזה שהוא מקצוע מרתק בעיניי ועם שליחות מדהימה. אני עוברת כל הזמן תהליכים של התפתחות, גם כשאני עובדת עם זוגות, זה מדהים. אז הקורס הזה נתן לי כלים גם לחיים האישיים שלי. וגם זה קורס שנותן לי את הכלים לעבוד, זה לא תיאוריות, זה לא דברים באלמה, אלא זה ממש מרגש, מרתק, מסקרן, מאתגר. באתי עם ציפיות מסוימות, אבל זה לקח אותי מעבר לציפיות. זה שליחות. אין מה להתלבט. מי שמרגיש שהוא רוצה להיות יועץ זוגי, מתאים לו להיות יועץ זוגי. אנחנו מכל שיעור לומדים ולוקחים את הכלים האלה לבית. יש פה גם עשייה עצמית, אבל גם תרומה לחברה שאתה חי בה. אני ממש רואה בזה משהו מכלול. אני רוצה כבר לצאת לשליחות הזו. לכן זה מאוד קשה לי להגיד מה לקחתי שם, כי בעצם לקחתי הכל. אני רואה בזה שליחות. זה המקום הנכון.